לפעמים ישאלו אתכם, כי בעולם, כאילו אומרים, אלמנה, אלמנה, יש בזה איזושהי בעיה. הראשון שדיבר על בעיה שיש בזה, זה הזוהר הקדוש בפרשת משפטים, שכל מיני תיקונים וכל מיני דברים וכל מיני עניינים. אבל הרבי הרש"ב כותב באגרות קודש שלו, החשש שבזוהר בדבר נישואי אלמנה, איתה בספרים שחזל תקנו הדבר, ועל כן אין חילוק בין אלמנה לגרושה. כאילו זה לא משנה. יש חשש, אבל הצדיקים תקנו אותו. באגרות קודש של הרבי, הרבי מתייחס לשאלה הזאת, הוא לא מציין למכתב של הרבי הרש"ב, כנראה שזה עדיין לא נתפס כשהוא כתב את המכתב שלו. הוא מביא כמה צדדים להקל. א', 12 חודש אחרי שהבעל שלה נפטר, אין בעיה. דבר שני, אם האדם הוא תלמיד חכם, אז זה תיקון לנשמתו שהיא מתחתנת עם תלמיד חכם. ואחר כך הוא מציין שהרש"ש כתב שיש תיקון אלמנה, והוא אומר, אבל לא ראיתי שהאשכנזים נוהגים בו. בתיקון אלמנה זה סדר מסוים של אמירה, לא ראיתי שנוהגים בו. מה שאני מצאתי דבר מעניין במאמר של הרבי הצמח צדק, וזה דבר ששייך לכולם, לא רק למצבים העדינים כאלה, והוא כותב ככה. לא, זה נאמר רק על האלמנה, לא על האלמן. והוא כותב, והנה בגלות גם כן כתיב יתום ואלמנה יעודד, ויש לומר שזהו על ידי 100 ברכות, שזה תיקון גדול לבחינת אלמנה. אמירת 100 ברכות, הרי מה הסיכון שכותב עליו הזוהר שהתחתן עם אלמנה וזה? זה יכול חלילה לגרום למוות, זה חלילה יכול לגרום לנזק, הקפדה של הבעל הקודם וכן הלאה. אבל אם הוא ישמור 100 ברכות בכל יום, נאום הגבר הוא קם על בגימטריה 100, על ידי שהאדם שומר את 100 ברכות, אז 100 ברכות שומרות אותו מכל דבר. אז עוד קודם כל, הרבי הרש"ב אומר שאין שום בעיה. הרבי אומר, אחרי שנה, תלמיד חכם, אין בעיה. תיקון של הרש"ש גם כן לא נהגו אצל האשכנזים. אבל ברגע שמתחילות הסתייגויות, זה כבר אומר שיש בעיה. אבל 100 ברכות בכל יום. למה על גרושה לא צריך 100 ברכות? אז איך אומרים, תשמרו. לא, 100 ברכות זה בכלל דבר שאדם צריך להיזהר בו. זה הלכה בשכן הדבר. המלצה, אם אתה לוקח אלמנה, תגיד 100 ברכות. או, זה אני אגיד לכם משהו, ברור לי במיליון אחוז שהצמח צדק לא דיבר על התיקון אלמנה במובן הזה, הוא דיבר על תיקון הצער של האלמנה, הוא דיבר עליה, הוא דיבר על היתום ועל האלמנה, הוא לא דיבר על זה שמתחתן עם האלמנה, אבל אתה לומד שבמצבים קשים, 100 ברכות האלה הם תיקון.